שלום תלמידים, בסרטון הזה אנחנו נדבר קצת על המלוכה. ביחסים שבין המלוכה לבין הכנסייה, אנחנו רואים שאנחנו נמצאים באיזשהו פלונטר. תסתכלו בבקשה על התמונה שמופיעה על המסך. התמונה הזו מופיעה לכם גם בספר, ותראו מה בעצם מתואר בתמונה הזאת. יש לנו כאן את המלך במרכז. הוא בעצם המרכז של הממלכה, הוא לכאורה העוצמה, הוא לכאורה הסמכות. אבל השאלה היא, מי מעניק למלך את אותה סמכות? מי נמצא פה מצדדיו? יש לנו, לפי הביגוד והכובעים האלה שאנחנו רואים כאן, יש לנו כאן אנשי דת, יש לנו כאן אנשי כנסייה. וכאשר אנחנו מדברים על המערך הפאודלי, ועל היחסים שבין הכנסייה לבין המלוכה בתקופה הפאודלית, אנחנו נכנסים כאן לאיזשהו פלונטר. למה? המלך לכאורה הוא הדמות הכי חזקה, אבל המערך הפאודלי הופך את המלך לדמות חלשה מאוד. למה? מכיוון שהוא תלוי בכל כך הרבה גורמים אחרים. אם אני מסתכל שוב על הפאודליזם, אז המלך אומנם נמצא בראש הפירמידה, אבל המלך תלוי מאוד מאוד בסניורים שלו. בלי הסניורים שלו, לא יהיה למלך צבא, לא יהיה למלך כלכלה, הוא מאוד מאוד תלוי בהם. וגם הסניורים תלויים בווסלים שלהם וכו', וכל הדבר הזה מושתת על איזושהי מערכת של שבועה, על איזושהי מערכת של אמון, שכל הגורמים תלויים אחד בשני בצורה מאוד מאוד חזקה. אבל מה מחזיק בעצם את המערכת הזאת? מהו הדבק שמדביק את המערכת הזאת? הדבק שמדביק את המערכת הזאת הם שני החבר'ה האלה כאן. הדת, השבועה הדתית. השבועה הדתית, הכנסייה היא זאת שמחזיקה את המלך, מחזיקה אותו בגרון. מהבחינה הזאת, שכאשר המלך עכשיו צריך לחלק סמכויות, אז הוא נותן אותה לסניורים שלו. המלך הוא כבר לא הרשות השופטת. המלך הוא כבר לא הרשות המחוקקת. כי כל סניור עכשיו שם את מחוקק את החוקים שלו ושופט במקומות שהוא גר בהם, באחוזה שלו, בחלקה שלו, בנחלה שלו. גם כאשר יש איזושהי אספה שהמלך רוצה עכשיו להחליט דברים בממלכה, אז מתחשבים בקולות של הסניורים. המלך כבר לא הרשות המבצעת אפילו, כי למלך אין צבא משלו, הוא תלוי באבירים של הסניורים שלו. ועל כל זה יש את הכנסייה שהיא בעצם מעניקה כוח ומעניקה סמכות לכל הדברים האלה. ומה שמחזיק את כל המערכת הזאת זה איזשהו מאזן אימה. המלך לא רוצה שהסניורים שלו ייפלו, כי הוא תלוי בהם. הסניורים לא רוצים שהמלך ייפול, כי הם תלויים בו. זה שמעניק להם את האדמות, מעניק להם את הסמכויות שלהם. והכנסייה לא רוצה שהכל ייפול, כי בסופו של דבר זה מה שמעניק לה את הכוח שלה. זה מה שמעניק לה את השלטון שלה. ובסופו של דבר, מה שנוצר כאן זה איזושהי מערכת שהיא עומדת קצת על קרעי תרנגולת אמנם, אבל זו מערכת חזקה, וזו מערכת שמחזיקה מעמד. בתוך המערכת הזאת, המלך, אותה דמות שאנחנו מדמיינים אותה תמיד כשליט אבסולוטי, שליט חזק, הוא נעדר כוח כמעט. הוא כבר לא הרשות המחוקקת, הוא כבר לא הרשות המבצעת, הוא כבר לא הרשות השופטת. כל הדברים האלה, כל הסמכויות האלה מועברות לסניורים, כשעל גבי זה הכנסייה. בשתי ארצות בודדות הצליחו איכשהו להחזיק את הכוח בידי המלוכה, וזאת צרפת ואנגליה. צרפת ואנגליה הן המדינות היחידות, הארצות היחידות, שמצליחות להצמיח קודם כל שושלת של מלכים. כאשר יש לנו שושלת של מלכים, אז יש לנו כאן משהו שהוא המשכי. יש לנו כאן משהו שהוא מביא
איתו גם כוח, יש לנו כאן משהו סליחה, יש לנו משהו שמראה, הנה תראו, האל הוא זה שבחר בשושלת הזאת. אנחנו בעצם מייצגים את רצון האל בעולם, זה לא מישהו שבא וככה בכוח הזרוע תפס את המלוכה, זה דבר ראשון. והדבר השני הוא שמצליחים להעמיד אלטרנטיבה למוסדות של המדינה הפאודלית. זה לא רק סניורים וכנסייה, אלא יש לנו את כל מיני מועצות וכל מיני ועדות וכל מיני דברים כאלה שמצליחים להעמיד אלטרנטיבה למערכת הפאודלית. גם שם יש לנו מערכת פאודלית, אבל המערכת הפאודלית שמה היא חלשה יותר ביחס למקומות אחרים, וככה בצרפת ובאנגליה המלכים מצליחים לשמור על איזשהו כוח לעומת ארצות אחרות, לעומת מדינות אחרות, ששם הכוח של המלוכה באמת נחלש ביחס לכנסייה ולחלקים האחרים במערכת הפאודלית.